Ναι, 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 נח, נח, נחמן, נחמן, נורא, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. זה יעשה אני לך לזבל, והילד הזה ילך להפסש. איזה כיף, איזה כיף. מה אתם עושים? מפיצים. מה אתם מפיצים? אה, בחירוס, עבוד פר סבא. סבא זה נאס. יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on internet. This is not funny. It's not funny. It's not, ננח is funny. What's this make, ננח?